ועל זה סיפור נחמד, שאני התיידדתי עם יוסי בנאי, ואני הבאתי לו מנגינה, והוא התקשר כעבור שבוע ואמר שיש לו את המשפט הראשון, ואמרתי מה הוא, והוא אמר אם זה נכון באמת. ושמחתי כי ידעתי שבעוד שבוע התקשר עוד פעם, ולאט לאט ככה, עד שיהיה שיר, ואכן, מקץ כארבעה וחצי חודשים התקשרתי אליו, שאלתי מה נשמע יוסי, והוא אמר אני עדיין תקוע עם המשפט הראשון, אם זה נכון באמת. חיכיתי בסבלנות עוד שבעה חודשים, התקשרתי, מה נשמע יוסי, אני עדיין תקוע. אמרתי לו, אני כבר הקלטתי את הליווי, אני צריך מילים. אכפת לך אם אני אקח את המנגינה למישהו אחר? הוא אמר לו, לא תיקח, כי האם זה נכון באמת הזה לא עוזב אותי. והבאתי והשמעתי את המנגינה לאהוד מנור. בסופה הוא אמר, זו ילדותי השנייה, לא? אמרתי, כן. זה הסיפור של השיר הזה.